כתוב בסצנה שאחרי המלחמה, זה בין גיל 3-4, משהו כזה, לא זוכר. שרצים עם אני וההורים שלי, ונכנסים מתחת לאיזה רכבת, צריכים לעבור לצד השני. ההורים שלי רצים קדימה, משאירים אותי מאחור, ואני לשנייה, שבריתית של שנייה, חושבת שהם חוזרים לקחת אותי, וכשהדבר לא קורה, אני מבינה שאני צריכה לרוץ קדימה, לבד. אני מבינה שזהו, אני צריכה לדאוג לעצמי. וכילדים רצו לשחק, באו יום אחד בריצה שניהם הביתה ואמרו לי, אנה פלא, את יודעת מי שהולך עכשיו ברחוב? אמרתי, מי? היטלר. וציפו לתגובה. התגובה שלי הייתה מהירה, בלי לחשוב, לקחתי את המטאטא מאחורי הדלת ויצאתי לרחוב להרוג את היטלר. התחלתי את הקריירה ברומניה, שהייתי אבל בזמן קצר איזה שנתיים. ומאז ועד היום אני נלחמת, שזה לא פשוט בכלל ובישראל בפרט. יש תפקידים שחלמתי עליהם, אמנם עכשיו זה קצת מאוחר, כי עברתי את הגיל. בשנת 48, שהייתי בכיתה א', יום אחד באו ההורים, הוציאו אותי מהכיתה, הולכים להצטלם. בשביל מה? בשביל פספורט. נוסעים לארץ ישראל אחרי הכרזת המדינה. וחיכינו לאישור של הפספורט שהגיע ב-1963. הגענו לפה. פה, עם הקשיים הידועים, הלכתי לאולפן, למדתי עברית, ומאז אני שיחקתי בעברית, ברומנית, ביידיש. קיבלתי, כשהגעתי ארצה, את האנגז'מו הראשון שלי, שהובטח לי 400 לירות לחודש, שכמובן לא קיבלתי, רק חלק, הצגה לא הלכה. היה לי קצת קשה, אבל הסתגלתי למצב של חוסר ודאות כלכלית, תקופות ללא עבודה, וגם לא דמי אבטלה באותה תקופה. לא היה נהוג דבר כזה. קיבלתי כל דבר, כל חלטורה, כל רביו, כל בשפה בולגרית, בעברית, ברומנית, ביידיש. זה גם היה מין ריצה מטורפת כזאת אחרי המשכורת החודשית. גם לא יכולתי להיפנות להגיד את התפקיד הזה, אני כן רוצה את התפקיד הזה, אני לא רוצה. לקחתי לך. כל מה שהציעו לי, בכל מחיר. אבל היה לי גם קצת מזל, קיבלתי תפקיד בהצגה נקראת פישקה חיגר. מהתפקיד הזה הייתי מועמדת לפרס כינור דוד, וחיכיתי להצעות, אבל לא באו. הבנתי אז שפה בארץ, עם כל הצגה וכל תפקיד צריך להתחיל מההתחלה, להוכיח שאתה יכול.
רכשתי לעצמי במשך השנים קהל שמכיר אותי, וגם בפני עצמי זה, אני נהנית מ... לעשות תפקידים, לצייר אותם. אני ממש נהנית מהעבודה שלי, וזה לא משנה לי שהמשכורת מובטחת. היה לי קשה, כי להיות לבד בתיאטרון זה די קשה. בשביל נשים, דברים מסתדרים יותר קל. מאחרי כל כוכבת גדולה יש איזה גבר שהשפיע, שעזר. התחתנתי, נולדה לי בת, מירי, שהייתה בערך בגיל 12, אני התגרשתי. גדלתי אותה, לבד, אבל היא לא נמשכה למקצוע, אולי יותר טוב, לאור הניסיון שלי. גדלה, גמרה צבא, ועכשיו היא התחתנה. עזבה את הבית, ואני שוב לבד. לא שאני מצטערת על זה. טוב. אתמול למשל הייתה הצגה ברמת ישי. מאוד אוהבת, יש אחת, גלעד שם, בחורה צעירה, שיש לה הכל, לא בעיות כלכליות, הכל. היא תמיד עצובה. לא, היא גם לא יודעת, והיא אומרת לי, אני אוהבת את ה... כמה שאני מעריכה את האופטימיות שלך ותחוש המור שלך. השמן בכמות המספקת. תודה רבה. גברת, אתם בפעם הראשונה אצלנו? כן, בפעם הראשונה. אני מקווה שזאת לא הפעם האחרונה. האוכל טוב מאוד, אבל אנחנו לא מירושלים. ומאיפה אתם, גברת? מיפו. יפו, כן. מאוד מעניין. בבריה כזו עוד לא אכלתי. גם אני עוד לא אכלתי. יש לי קווים אדומים בהחלט. זה היה תפקיד בהזונה הגדולה מבבל של חנוך לוין. בא יום אחד אליי פולדי שצמן המנוח, מוזיקאי דגול, ואמר לי, אנבלה, יש לי בשבילך תפקיד, את צריכה לשיר פזמון בעירום מלא. ואז אמרתי לפולדי, אני מאוד שמחה שהקאמרי נזכר בי, אבל אני לא אוכל לעשות את זה. אם הייתי יודעת שלאחר הזונה הגדולה מבבל אני נשארת בקאמרי, אולי הייתי חוזבת פעמיים. אבל אמרתי, ואם תעשו שלושת האחיות, יקראתי כי דיין, נכון? שהיא תעשה. אישר הנהדר. תודה. אמא, אני לא מבין אותך, את אמורה להיות שמחה, מאושרת, לא? אני מתחתן, זה מה שרצית כל החיים. נו, אז מה עם איזה חיוך קטן? אה? איזה חיוך. נו, אמא, חיוך קטן. גם הולכת להיות סבתא. טוב, אמא, אני חייב לרוץ.
אנחנו חיים. אנחנו הולכים להיות סבא וסבתא. כן, חיים. הבן שלנו גדל. הוא יהיה אבא. פעם ראשונה דרכתי על אדמת גרמניה עם סיבוב הופעות. אני לא, עד הנסיעה הזאת, עד סיבוב ההופעות, לא חשבתי כן לנסוע לגרמניה או לא לנסוע לגרמניה. זאת אומרת, זאת לא, זאת הייתה שאלה שהייתה מאוד רחוקה ממני. לא, לא חשבתי על זה. אבל להיות והסיבוב היה בגרמניה, אני הרגשתי מאוד גאה. אני הופעתי בתיאטרון גרמני עם פועלי במה גרמנים. היה לי על הצוואר מגן דוד, ואני דיברתי יידיש, טקסט של שלום עליכם, ובכל מילה הרגשתי שאני אומרת להם, לא הצלחתם, אני פה, אני חיה, וגם דאגתי לדור המשך. כשחזרתי בטיסה ארצה, תמיד שאני רואה את החול של תל אביב, פוגש את הים, הדמעות המזולגות. אני מרגישה שאני חוזרת הביתה.